ברשות רבותינו. אני זוכר את האור הגדול, את השמחה הגדולה, את האהבה הגדולה של אבא, עליו השלום, לרב אליעזר ולדמן. איזה אהבה גדולה, איזה שמחה הייתה לו כל פעם שהוא ראה אותו, איזה חיה קם לכבודו. ואבא הסביר לנו כמה פעמים שזה מה שנאמר בפרשת השבוע, מפני מה יעקב מסכל את ידיו, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, אולם אחיו הקטון יגדול ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים. אבא היה אוהב לצטט את רש"י, שאומר, זה יהושע בן נון, שזה גם תורה וגם יישוב ארץ ישראל. על זה נאמר, זרעו יהיה מלוא הגויים, שזה הכוח, השילוב הזה, הוא כוח שמביא קידוש השם מסוף העולם ועד סופו. וזה בדיוק היה הרב ולדמן, כולם פה תיארו את הישיבה שבונה יישוב, שזה בדיוק מה שיעקב אבינו כל כך אוהב, כל כך מתפלל, כל כך מצפה לו. אגם שגם ממנשה יצאו מינים מחיר, יצאו מחוקקים, יצאו גדולי תורה ממנשה גם כן. אבל היו כאלה והיו אחרים, ופה היה ממש זרעו יהיה מלוא הגויים. אני רק משער עם אבא, עליו השלום, היה פה, כמה אהבה, באיזה אהבה הוא מקבל את הרב, שזוכר ממש כפשוטו לראות תורה מלאה חיים, תנשמתו צורה בצורה חיים.